בואו שוב הפסים. יאללה, פסים. זה שחרק, פסים. פסים זה מחזים. בואו, פסים לריסים. עם הפחת זה היה. עושים את הפסים, הצדקים הגיבים, הרוגה מרימים. עם הנהג הצער, בחצור דקר. פסים לרס, פסים לרס. סימן חדש בינינו שאומר הכל. מרגיש יותר מטוח, אתה הצגה גדול. פסים לרס, בב בב בב. פסים לרס. 30 ביוני בשעה 12, סימן חדש בינינו. יכול מהברך הזיה.